מתכונן לתרגיל שלו על הטבעות, זהו שין צ'יאן. ולקורא בן 20 ממחוז סנטונג, מדורג במקום השני בסין, היה אלוף האוניברסיאדה בשנת 93 בתרגיל על המתח. להזכירכם, הסינים הם אלופי העולם לקבוצות. שוב אנחנו רואים את הפתיחה, החזקת הצלב עם הזווית, ושוב צלב עם זווית, מתעמל מאוד חזק, הנה הוא משך את הצלב למעלה לסמיכה, לזווית, ולחיצה על עמידת ידיים בגוף ישר. עד עכשיו הציון הגבוה ביותר כאן בתחרות היה של איגור קורופצ'ינסקי בתרגיל הקרקע שלו, 9.7, זה בהחלט ציון גבוה לספורטאי שהוא בעצם מומחה בתרגילי הקרקע, ואני מקווה שנראה אותו בהמשך. שין ג'אן מסין, הנה נראה בהילוך חוזר את הירידה שלו. הסינים הם אלופי העולם, והם גם היום בעצם שולטים בדירוג הקבוצתי, לא מעט בגלל פירוקה של ברית המועצות למדינות, בעצם